של כל מכונית כזאת שתכף תראו לקח 12 וחצי שעות. ב-1908 הוא הגה את הרעיון שהפך את עולם הרכב על פניו, והנרי פורד המציא את מה ש... אתם יודעים את מה הוא המציא? פס הייצור ההמוני לרכב. אבל המומנט הגבוה והכוח סוס הנמוך אפשר לרכב הזה להגיע רק למהירות אדירה של 65 קמ"ש. אין לו ברקסים בכלל, יש לו רק אמברקס אחורי. סך הכל חוויה לעשות דבר כזה.